שלום לכם. במפגש הזה אנחנו נערוך היכרות בסיסית עם הזרם שנקרא הציונות הדתית, כלומר הזרם הדתי-לאומי בחברה היהודית-ישראלית. זה זרם רחב ומגוון שמחולק בתוכו לתתי קבוצות וזרמים, אבל אנחנו נתמקד בגורמים בתוכו שיותר משפיעים על הסכסוך, כי זה תחום העניין שלנו. נזכיר, זרמים דתיים-לאומיים הם זרמי מחשבה שהעיקרון הבסיסי שלהם הוא התביעה לתת לדת, יהדות במקרה הזה, מקום מרכזי בהוויה הלאומית. במקביל הם משתיתים את הערכים הלאומיים שלהם על בסיס דתי-אמוני. בשונה מחוגים חרדיים או חוגים דתיים ליברליים, מעמידים הוגים דתיים לאומיים, ובייחוד חרדיים לאומיים, את קדושת הארץ במרכז ההוויה האמונית. מתוך כך הם רואים במאבק על ריבונות יהודית בארץ כולה חובה דתית ראשונה במעלה. מתוך אותה תפיסה, הקרבת החיים למען המולדת נתפסת כמעשה של התקרבות לאל ומילוי רצונו, מוות על קידוש השם. רעיון ההקרבה למען המולדת איננו כידוע רעיון דתי בלבד, אלא גם לאומי. כל לאום מחנך את צעיריו לכך שבמקרה הצורך עליהם להקריב את נפשם למען המולדת. אבל בתפיסה האמונית, המלחמה לכיבוש המולדת היא בעלת ערך מוסף, מלחמת מצווה, ולהקרבת החיים למען העם יש ערך מוסף, מוות על קידוש השם. כך מבחינה רעיונית. עכשיו כמה מילים על השורשים ההיסטוריים. הרעיון של שיבת עם ישראל לארצו וזכותו עליה היה קיים כרעיון דתי עוד קודם לעידן הלאומיות ולציונות. אבל מבחינה מעשית היו אלו יהודים שאינם שומרי תורה ומצוות, חופשיים, חילוניים, שהקימו את התנועה הציונית. רוב רובה של היהדות האורתודוקסית נמנע מלהצטרף. בשנת 1902, 5 שנים אחרי הקונגרס הציוני הראשון, התאגדו אישים דתיים מקרב התנועה הציונית והקימו את תנועת המזרחי. בשנותיה הראשונות לא ניסחה התנועה עמדה ייחודית בשאלה הערבית, וההוגים שלה נעו בטווח הדעות הציוניות הכלליות. אבל קדושת הארץ והציפייה לגאולה היו רכיבים חשובים בתפיסת עולמה. הגותו של הרב אברהם יצחק הכהן קוק, ששימש כרבה של ארץ ישראל מ-1921 עד מותו ב-1935, לפני כן הוא היה הרב של יפו, העצימה את הרכיב המיסטי בתפיסת העולם הציונית דתית. הערבי החל להתאפס כאויב מיתולוגי שמנסה לעכב את הגאולה. בדיונים סביב הצעות החלוקה בשנת 1937, ועדת פיל, ו-1947, ועדת אונסקופ, נשמעו קולות שונים בציונות הדתית סביב החלוקה, אבל הדעה הרווחת בציונות הדתית שללה את חלוקת הארץ. בתקופת המנדט וגם בשני העשורים שלאחר קום המדינה, היה הזרם הדתי שולי למדי מבחינת כוחו הפוליטי והשפעתו. הדימוי שקיבל בדיעבד היה של משגיח כשרות בקרון המסעדה של הרכבת, דמות שולית, חוגים שוליים. מבחינה מדינית, הנציגים הפוליטיים של הזרם הזה, שרי המפד"ל, המפלגה הדתית-לאומית, עמדו בקצה העיוני, המתון של ממשלות ישראל. כך למשל קראו שני שרי המפד"ל טרם מלחמת ששת הימים, השר שפירא והשר ורהפטיג, למצות כל אפשרות מדינית לפני יציאה למלחמה. כל זה השתנה לאחר שחרור השטחים או כיבושם ב-1967. פעילי הציונות הדתית שאפו, אם להשתמש באותו דימוי, לעבור מקרון המסעדה ולנהוג את הקטר. למעשה המלחמה ב-1967 והרגשות הדתיים-לאומיים שליוו אותה הביאו לשינוי של ממש בהתנהלות הפוליטית של הזרם הדתי-לאומי. בוויכוח על עתיד השטחים, יהודה, שומרון וחבל עזה, לאחר המלחמה, התייצבו אנשי הציונות הדתית מאחורי הדרישה להשאיר אותם בריבונות ישראלית ולהקים בהם יישובים יהודיים. הם לא הסתפקו בדיבורים. פרט ליישובים שיזמה הממשלה בבקעת הירדן, קבוצות של פעילים דתיים התיישבו בשנה שלאחר המלחמה בשני מוקדים בגדה המערבית, גוש עציון וחברון, שניהם ביהודה. שניהם גם אתרים בהם הייתה התיישבות יהודית קודמת ל-48. בחברון קהילה ותיקה שרובה נאלץ לעקור ממקומו בעקבות הטבח בתרפ"ט, הטבח ביהודי חברון, ובגוש, גוש עציון, היו לפני 48 4 קיבוצים קטנים שחרבו במלחמת העצמאות. באותה עת התנסחה גם התפיסה הדתית ששוללת החזרת שטחים. נדגיש, גם תנועה חילונית, התנועה למען ארץ ישראל השלמה, פעלה באותה רוח, אבל הגישה הדתית הציגה את הצו האלוהי, על פי פרשנותה, מעל למוסדות המדינה. בחרוז מפורסם שכותרתו לא תגורו, אל תפחדו, הציג הרב צבי יהודה
הכהן קוק, הבן של הרב קוק שהזכרנו, שהיה ראש ישיבת מרכז הרב בירושלים, את עיקרי התפיסה הזו. וכך הוא כתב, אין שום צד היתר לאיסור תורה זה של מסירת קרקעותינו לגויים, חס וחלילה, לצמיתות ובהחלט. ולפיכך, החיוב על כל אדם מישראל, ועל כל גדול תורה בישראל, על כל איש צבא בישראל, למנוע ולעכב את זה בכל אומץ ועוז, ומן השמיים יסייעונו. ובהזדמנות אחרת אמר בפני שר הביטחון משה דיין, שביקר בישיבת מרכז הרב, הוא אמר את הדברים הבאים, הגבולות, הקילומטרים האלו שלנו מקודשים בקדושה אלוהית, ואין בידינו בשום אופן שבעולם אפשרות של ויתורים עליהם. על יהודה ושומרון, על רמת הגולן, זה לא ילך בלי מלחמה. מישהו שאל אותי אם ברצוני לעשות מלחמת אחים. אני לא אכנס לטרמינולוגיה ולא אקרא שמות איך יקרא דבר זה, אבל זו עובדה, זה לא ילך, זה לא יעבור בלי מלחמה. במילים אחרות, על פי דעת המנהיג הרוחני של גוש אמונים ושל הציונות הדתית, על קציני צה"ל וחיילי צה"ל למנוע נסיגה מהשטחים שנכבשו במלחמת ששת הימים, גם אם ממשלות ישראל יחליטו על כך. כך במישור של הפסק ההלכתי וההגות. בשטח התרחשה פריצה גדולה של הציונות הדתית המתנחלת כמה שנים לאחר מכן, אחרי מלחמת יום הכיפורים ב-1973. מעט רקע. על רקע אווירת הייאוש ששררה במדינה לאחר המלחמה, קמה קבוצה מקרב תלמידי ישיבת מרכז הרב ופעילים נוספים של הציונות הדתית, שחלקם כבר לקח חלק בהקמת ההתנחלויות ביהודה ושומרון, בעיקר קריית ארבע וגוש עציון, גם עופרה ומקומות אחרים. הם חששו שהנסיגות המצומצמות בסיני ובגולן מסמנות את ראשיתה של נסיגה מערכי היסוד של הציונות, כפי שהבינו אותם, ומהמצווה הדתית של יישוב הארץ, שהיא הכרחית לתהליך הגאולה. הם לקחו על עצמם משימה, להביא להתעוררות רוחנית בעם ישראל, כחלק מתהליך הגאולה. הם גרסו שהדרך לעשות זאת היא דבקות במצוות יישוב הארץ. הם הזכירו שיהודה ושומרון הם לב הארץ, המקום בו פעלו אבות האומה והנביאים. זו הייתה המוטיבציה הרוחנית. בנוסף הזכירו אנשי הגוש את החשיבות הביטחונית והלאומית של אחיזה יהודית בגב ההר, רכס ההרים הנמתח מחברון בדרום ועד לג'נין בצפון, רכס ההרים המרכזי בארץ. בשנים הראשונות לפעילותם, עד למהפך ב-1977, אנשי הגוש הקימו גרעינים שניסו להתיישב בשומרון בניגוד לדעת הממשלה. לא פעם הם פונו על ידי הצבא, ולחילופין, הגרעינים האלה וגרעינים אחרים הגיעו להסדרים שאפשרו את התיישבותם באזורים אלו. עופרה, שילה, קדומים. משקיפים חיצוניים הגדירו אז את הגוש כתנועה משיחית פונדמנטליסטית, על פי הפרמטרים שהזכרנו במפגש הקודם. תגובתיות, הם פעלו בתגובה לחילון של החברה הישראלית ולנכונות הגוברת והולכת להגיע לפשרה טריטוריאלית. סלקטיביות, מתוך תרי"ג מצוות והעושר הגדול במקורות היהודים, הם בחרו את מצוות יישוב הארץ כמצווה עיקרית ומכרעת. משיחיות, האמינו כי דרכם מובילה לגאולה. ונבחרות, הם ראו בעצמם אליטה נבחרת שראויה להוביל את העם. עליית הליכוד לשלטון בבחירות 1977, והעמדה של הליכוד שיש ליישב את יהודה ושומרון ביהודים, הפכה את פרויקט ההתנחלויות לפרויקט מדינתי ולא תנועתי בלבד. ואכן קצב ההתנחלות בשטחים הלך וגבר. המטרה הפוליטית הייתה משותפת לאנשי הגוש ולממשלת ישראל. אכלוס יש"ע, יהודה, שומרון ועזה, ביהודים ימנע הסדר מדיני, במסגרתו יוחזרו אזורים אלה לשליטה ירדנית, או לחילופין למדינה פלסטינית לכשתקום. עשור של פעילות התנחלותית מואצת עד לפרוץ האינתיפאדה הראשונה ב-1987 הביא את מספר היהודים בשטחים לכ-70,000. האינתיפאדה הפחיתה מעט את כוח המשיכה של יהודה ושומרון עבור מתיישבים לא אידיאולוגיים. אתגר קשה עוד יותר ניצב בפניהם כאשר מדינת ישראל הגיעה להסכם ראשוני עם אש"ף, הסכם אוסלו ב-93, שבמסגרתו הוקמה הרשות הפלסטינית. תנועת גוש אמוני כבר לא הייתה קיימת אז במתכונתה המקורית, אבל תפיסותיה אומצו על ידי כלל הזרם הדתי-לאומי. הזרם הזה הביע התנגדות עזה לפשרה בין הצדדים, שכוללת נסיגה ישראלית חלקית מיהודה, שומרון ועזה.
רבני יש"ע חזרו והדגישו את העיקרון הדתי השולל נסיגה ישראלית מהשטחים, שניסח הרב צבי יהודה בכרוז לא תגורו שהזכרנו. הם פסקו שעל פי התורה חובה על הציבור להיאבק כדי למנוע העברת השטחים לידי הרשות הפלסטינית. במקביל הם פתחו זירת פעולה נוספת, כאשר התירו עליית יהודים להר הבית בניגוד לעמדת הרבנות הראשית. באמצעות מבצעי התנחלות רחבי היקף, הפגנות ופעילות ציבורית ופרלמנטרית, הזרם הדתי הוביל את ההתנגדות להסכמי אוסלו. מעבר להפגנות ההמוניות ולמהלכים בכנסת, שני מעשי אלימות קיצוניים בוצעו על ידי אנשים משולי הציונות הדתית במטרה לסכל את ביצוע ההסכמים. הראשון, רצח 29 מתפללים מוסלמים במערת המכפלה בפברואר 94 על ידי ברוך גולדשטיין, רופא מקריית ארבע שהיה מקורב לתנועת כך של מאיר כהנא, והשני, רצח ראש הממשלה יצחק רבין על ידי יגאל עמיר בנובמבר 1995. הזרם המרכזי בציונות הדתית גינה את המעשים מטעמים דתיים, מוסריים ולאומיים, אבל השפעת הגינויים על מהלך העניינים הייתה מזערית. מעשים, כידוע, משפיעים יותר ממילים. הטבח במערת המכפלה, ההפגנות הישראליות נגד ההסכמים והמשך ההתנחלויות חיזקו את הזרם הפלסטיני שהתנגד להסכמים, שבראשו ניצבה תנועת החמאס, עליה נשוחח בפגישה הבאה. חמאס הגבירה את פיגועי ההתאבדות, האמון באפשרות פיוס פחת גם בצד הישראלי. כך הביאו מתנגדי תהליך הפיוס משני הצדדים לקריסתו של תהליך אוסלו. על פי הניתוח של הימין הדתי הישראלי, או הימין הישראלי בכלל, הכשלת תהליך אוסלו מנעה סכנה קיומית למדינת ישראל, שכן להבנתם הפלסטינים ממילא לא התכוונו לשלום אמיתי, אלא להשתמש במדינה פלסטינית קטנה כבסיס למתקפה על ישראל. את התזה הזו לא ניתן לבחון, כלומר, אנחנו לא יכולים לדעת מה היה קורה אילו מדינה פלסטינית הייתה מוקמת, והאם מדינה כזו הייתה מתנהלת מול מדינת ישראל ומנהלת איתה יחסים של שלום. מה שאנחנו כן יודעים זה שהתהליך המדיני קרס, ובשלהי שנת 2000 יצאו הפלסטינים לאינתיפאדה נוספת, חמושה, אינתיפאדת אל-אקצא. גם לאינתיפאדה זו מוקדשת יחידה אחרת. אחת מתוצאות האינתיפאדה הייתה החלטה של ממשלת ישראל להשיג את כוחותיה מרצועת עזה ולעקור את היישובים היהודים שנבנו בה. ההתנתקות מהרצועה יצרה משבר בזרם הדתי-לאומי, בייחוד בין תלמידי הרב קוק. הם שראו במדינת ישראל ישות בעלת קדושה, ובתהליך ההתיישבות בכל מרחבי הארץ, חלק מרכזי בתהליך הגאולה, התקשו לעכל את המשמעויות הדתיות, התיאולוגיות של נסיגה. הבחירה של חלק קטן מהם הייתה לחבור לזרם האמוני שהיה מנוכר מזה זמן למדינה. הרב יצחק גינזבורג נחשב לאחד מראשי הזרם הזה. לא כך הזרם הציוני דתי המרכזי. המסקנה שלו הייתה להגביר את השפעתו על המדינה מבפנים. זוהי התפיסה המכונה בז'רגון הפנימי, התפיסה הממלכתית. אחד מדבריה המרכזיים הוא הרב אלי סדן, מי שהקים את המכינה הקדם צבאית הדתית הראשונה בעלי שבשומרון, וזכה על מפעלו החינוכי בפרס ישראל. את הפעולה הרצויה הוא ניסח באופן הבא. צריך להיכנס לכל המערכות הקיימות של הצבא, השב"כ, המוסד והמשטרה. רק כך נוצרים הכוחות, הכישרונות והיכולות לשמור על ביטחון מדינת ישראל ולפתחה. כך הוא אמר. פיתוח המדינה כולל בתפיסתו את המשך ההתיישבות היהודית בשטחים ואת המשך השליטה על הפלסטינים החיים בהם. זה מחייב את הנכונות להגן על ארץ ישראל השלמה ולמסור עבורה את הנפש. בתהליך הזה שאנחנו מתארים עכשיו, שעברה הציונות הדתית, נוצרה אליטה מקריבה חדשה, שהחליפה לפחות בעיניה שלה את האליטה של תנועת העבודה שפעלה בתקופת היישוב והקימה את המדינה. אלו הם בני הציונות הדתית התופסים מקום גדל והולך בצה"ל ובגופים ביטחוניים אחרים. מטבע הדברים, אליטה כזו והנכונות שלה להקרבה דורשת מקום במעגלי קבלת ההחלטות. לדרישה הזו ניתן משנה תוקף בשל עליית הכוח הפוליטי של הציונות הדתית לענפיה השונים. במקביל, הזרם הדתי-לאומי פועל להחדיר את הערכים שלו לכלל צה"ל. הנה דוגמה ממבצע צוק איתן בקיץ 2014. זו המתקפה הישראלית על רצועת עזה בעקבות חטיפת 3 הנערים היהודים מגוש עציון. ועם
נראה את דברי מח"ט גבעתי, אלוף משנה עופר וינטר, בדף הקרבי שלו, נבין את ערכי הציונות הדתית והניסיון להחדיר אותם לכלל הציבור. וכך הוא אמר בדף הקרבי בזמן המבצע: ההיסטוריה בחרה בנו להיות בחוד החנית של הלחימה באויב הטרוריסטי העזתי, אשר מחרף, מנאץ ומגדף אלוקי מערכות ישראל. אני נושא עיניי לשמיים וקורא עמכם, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כי אדוני אלוהיכם הוא ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם. אנחנו רואים שווינטר הציג את המבצע כמלחמת דת. הדברים עוררו סערת מה בכלי התקשורת, אבל למען האמת קשה להעריך את מידת התמיכה או ההתנגדות לדברים ולניסוח שלהם בקרב הציבור הישראלי הרחב. היסטוריונים וגם אנשים אחרים שיש להם זיכרון טוב יודעים לומר שגם צה"ל המוקדם ב-1948 ולאחר מכן השתמש במינוחים ובפסוקים מהתנ"ך בזמן הקרבות. הדת והמסורת היהודית כידוע הם מקור השראה לא רק לדתיים. מצד שני אנחנו צריכים לשים לב שהזרם הדתי-לאומי מנסח את העמדות שלו לא רק בהנמקות דתיות טהורות, אלא גם בטיעונים לאומיים וביטחוניים, מה שמזכיר לנו את הקושי להפריד בין דת ולאומיות בתנועה הציונית, כמו גם בתנועה הלאומית הפלסטינית. נסכם את הדברים באופן הבא: הזרם הדתי-לאומי בחברה הישראלית התחזק בעשורים האחרונים, והדבר מתבטא גם בעלייה בהשפעתו הפוליטית וגם במשקלו בדרגי הקצונה בצה"ל. המפלגות הפוליטיות המייצגות את הזרם הזה תומכות בהרחבת ההתיישבות היהודית בשטחים ובהגברת הנוכחות היהודית בהר הבית ותפילה בו. התנגדותן להסדר עם הפלסטינים, המבוסס על פשרה טריטוריאלית, היא התנגדות חד משמעית. בשל התחזקות הזרם הזה, וגישה נוגדת פשרה הקיימת גם בתנועות דתיות אסלאמיות, כמו שנראה בפרק הבא, יש הטוענים שהסכסוך הפך לדתי מעיקרו, ומסיקים שקטן הסיכוי לפשרה בין ישראל לפלסטינים. אבל יש לזכור שהחיבור בין דת לבין לאומיות של כולה שלי הוא אכן נפוץ ביותר, אבל הוא לא הכרחי. קיימים זרמים, חלקם פונדמנטליסטים על פי הגדרות שהצגנו, שהאידיאולוגיה שלהם היא אנטי-לאומית. כך לדוגמה החסידות צטמר או אנשי נטורי קרתא, שגורסים שהציונות מנוגדת לרצון האלוהי. הם מתנגדים לריבונות יהודית על הארץ עד בוא הגאולה האמיתית. וכך גם זרמים אסלאמיים, חלקם סופים, חלקם אחרים, שמתנגדים לאלימות. ההבנה הסותרת בשאלות של ריבונות, לאומיות ופוליטיקה שמציעים אנשי דת, מזכירה לנו שחכמי הדת בכל דור ודור הם לא נושאים את דבר האל באופן ישיר, אלא מפרשים אותו בכלים אנושיים. יש שיגידו על פי אינטרסים פוליטיים. ומצד שני יש גם אישים דתיים הרואים בדת מפתח לפיוס. להבנתם, דווקא בשל הדמיון בהלכי המחשבה של מאמינים בשני הצדדים, יכולה הדת לשמש כגורם ממתן, ולאו דווקא מעצים סכסוכים. דוגמה לכך היא הקשרים שקיים בשנות ה-90 הרב מנחם פרומן, איש גוש רימונים מהיישוב תקוע, עם ראשי החמאס ברצועת עזה ובגדה המערבית. הנחת המתדיינים הייתה שללא הסכמה של הזרם הדתי בשתי החברות לא ניתן יהיה להגיע לפיוס. אבל גם שאף אחד מהצדדים לא צריך לוותר על החזון הדתי-לאומי שלו. הנוסחה שבאמצעותה קיוו להגיע להסדר הייתה שהסכם בין הצדדים יוגדר כהסדר זמני מתמשך שיוארך עד אחרית הימים או עד ביאת המשיח. כך תיעצר שפיכות הדמים, אך שני הצדדים יוכלו לשמור על העיקרון שאינם מוותרים על הארץ כולה. ובלשונו של הרב פרומן, אני לא אוותר על ארץ ישראל, והם לא יוותרו על כל כיבושה של ארץ ישראל. המשותף לשנינו שאנו מאמינים באלוקים, ועלינו לחיות במצב הנוכחי עד בואו של המשיח. נכון לעכשיו, שנת תשפ"ד, 2024, גישתו הפייסנית של הרב לא אומצה. מאבק הדמים נמשך ואפילו מתגבר. התנועות הדתיות בשני הצדדים ממשיכות למצב את עצמם בחוד החנית שלו בשם האל. השאלה אם אנשי דת וערכים דתיים יכולים לפרוץ דרך לפיוס תישאר בינתיים פתוחה. אנחנו מצידנו נמשיך לנסות להבין את התמונה באופן מלא יותר. במפגש הבא נעסוק אם כך בתנועות הדתיות האסלאמיות הפלסטיניות ובראשן החמאס. להתראות.